אהלן חברים וחברות, מה העניינים? כאן אסף. בסרטון הקרוב אני רוצה להראות לכם איך בונים אוטומציית נטישת עגלה. אם יש לכם אתר ווקומרס, שופיפיי, קשקאו, קונים בו, whatever, זה מתאים לכולם. אני אראה את זה על מערכת שנקראת פלשי, מערכת ישראלית, מערכת לטעמי הכי טובה לניהול אימייל, SMS, וואטסאפ, המלצות מוצרים, כל הערוצים האלה. וככה לפני שאני צולל להראות לכם את החלק היותר כיפי בסרטון, מה שנקרא, אז אני רוצה שנייה להראות לכם איך נראית אוטומציה. אז תמיד בחלק העליון, זה הקנבס של האוטומציה, תמיד בחלק העליון אנחנו בעצם נראה את הטריגר, שזה בעצם הפעולה שבן אדם עשה באתר, שגוררת אחריה סדרת מסרים שהכנו מראש. אז במקרה הזה זה באמת יהיה הוספה לעגלה. אחרי ההוספה לעגלה אנחנו נחכה 30 דקות, 30, 45 דקות, משהו כזה, תלוי כמה אגרסיביים אתם רוצים להיות. ואחרי הכמות דקות שאתם מגדירים פה, אנחנו בעצם נוסיף תנאי שבודק האם הבן אדם רכש או לא. בסדר? עכשיו, אם הוא רכש, הוא יוצא מהאוטומציה. אתם רואים יציאה. אם הוא לא רכש, אתם רואים כאן יש בעצם רכישה האחרונה פחות מ-45 דקות, שזה תמיד אני שם פה יותר ממה שאני מחכה. זאת אומרת, אם ההמתנה היא 30 דקות, אז כאן אני אשים 45 דקות. ואם פה יהיה 45 דקות, אז אני אשים שם שעה. אוקיי, זו ההגדרה הנכונה. אז בעצם המסר הראשון שמקבלים זה אימייל. האימייל נראה ככה, שהוא בעצם מורכב מתמונת הדר, תוכן, כפתור, אוקיי, שאנחנו נדבר בסרטונים אחרים על איזה קישור שמים פה בכפתורים, וכמובן המוצרים שבן אדם נטש בעגלה, אתם רואים פה? ועוד כפתור. הצורה שאני אוהב ככה לעצב מיילים, זה כפתור, מוצרים, דינמיים ועוד כפתור. עכשיו, במקרה של נטישת עגלה, אנחנו כן נרצה לשים כפתור, במוצרים, ובסרטון של ההבדל בין נטישת עגלה לנטישת צ'קאוט, אני אסביר למה בנטישת צ'קאוט אנחנו רוצים להסיר את הכפתור. אבל במקרה הזה אני כן רוצה שהם בעצם יחזרו למוצר עצמו. אוקיי? ואז יש לנו בעצם המלצות ופוטר. אוקיי? אז ככה נראה המייל, מייל ממיר של נטישת עגלה, ואז בעצם אנחנו מחכים עוד יום, לא חייבים לשים את החוק את התנאי של 8 בבוקר, לא חובה, פשוט לחכות עוד יום, ואז לשלוח את המייל השני, שהוא פחות או יותר נראה מאוד מאוד דומה, שוב פעם, תמונת הדר, תוכן, כפתור, ובוחרים את הקטלוג, מוצרים בעגלה, כאן, אם שמתם לב, מקודם זה היה נראה אחד מתחת לשני, ועכשיו זה בצורה אופקית, אוקיי, זה ההבדל בין שורה לעמודה, אתם רואים? ואפשר להוסיף את הכפתור, ולוודא שהלינקים נכונים. בדרך כלל זה קארט, אוקיי, אבל יש לינקים חכמים לשים פה. ושוב פעם המלצות ופוטר, אוקיי? דבר האחרון שאני רוצה להראות פה זה המתנה של 6 ימים בסוף האוטומציה. למה? אני רוצה להסביר למה, אני מקווה שתתפסו ראש ותבינו אותי. בטריגר רשום שאנשים יכולים להיכנס שוב לאוטומציה רק לאחר שסיימו אותה. אוקיי? זאת אומרת שאם בן אדם הוא איפשהו פה באמצע בכל ההמתנות, הוא לא יכול להיכנס פעמיים. כי מה קורה? אנשים משתמשים בעצם באתר בתור רשימת משאלות זה נקרא. באנגלית זה נשמע יותר את ה-wish list. אז הם בעצם נכנסים ובודקים ונכנסים ובודקים ומוסיפים לעגלה ושומרים מוצרים בעגלה, וככה הם בעצם שומרים מוצרים. ואז מה שקורה זה שהם נכנסים לאוטומציה של נטישת עגלה, מקבלים את כל המסרים, ואז יום אחרי זה מישהי פוגשת את בדודה שלה או את גיסתה, והיא אומרת לה, תראי איזה חולצה יפה ראיתי, תראי איזה שמפו חדש מצאתי, והיא בעצם מוסיפה אותו לעגלה, ושוב פעם היא נכנסת לאוטומציה, ושוב פעם היא מקבלת את כל המסרים, ואנחנו לא רוצים שזה יקרה. אז מה שאני עושה זה אני מכניס פה המתנה של 6 ימים, ואז אנשים שהם
מה שנקרא, הם בזמן הזה של הקבלת החלטה אם לקנות או לא, שזה בערך נגיד 7 ימים בממוצע, זה יכול להיות גם, אם זה קייס לטלפון, זה יכול להיות יום, אבל אם זה איזשהו תוסף תזונה, זה יכול להיות גם שבועיים, כן? קבלת החלטה. אז איפשהו באמצע, תשימו פה בערך 7 ימים, ואז אם אנשים מוסיפים לעגלה במשך 7 ימים, הם לא ייכנסו עוד הפעם לאוטומציה. אוקיי? אז ככה נראית אוטומצית נטישת עגלה. יהיה לי פה בערוץ, אני אעשה גם השבוע, אני אצלם סרטון על ההבדל בין נטישת עגלה לנטישת צ'קאוט, איך זה נראה בפועל, ואיזה לינקים שמים בכל אחד מהם והכל, שזה משהו ממש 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 חשוב, זה פשוט ממקסם מחירות. אוקיי? בסופו של יום אנחנו נרצה ליצור חוויה כמה שיותר טובה ללקוחות, בסופו של יום אנחנו נרצה להביא אותם לנקודה הכי קרובה לרכישה שאנחנו יכולים. אוקיי? אז אם זה עגלה, אז אנחנו נרצה להביא אותם לעגלה. אם זה נטישת צ'קאוט, אז אנחנו נביא אותם עד לצ'קאוט, ממש שכל הפרטים שלהם בתוכו, והם רק צריכים להזין כרטיס אשראי. אז מקווה שנהנתם, תכתבו לי פה בתגובות למטה אם אתם רוצים עוד סרטונים, עוד שאלות שיש לכם בכלל על כל נושא אימייל, SMS ווואטסאפ מרקטינג, ונתראה בסרטון הבא, להתראות.